הראה לנו רבנו בחיי את החשיבות, את המעלה, את הגדלות, את התחכום שבכוח הכתיבה, בזה שיש לאדם שפה עם אותיות, עם מילים, התקדמה כל האנושות, יש פלטפורמה להעביר מידע. אבל למען תהיינה טובות השם לאדם בשלמות, נברא אדם בכף יד ואצבעות, כדי לעשות בהם את מלאכת החריטה, הכתיבה, הרקמה, הדלקת האש, ואת יתר הפעולות והמלאכות העדינות שלא כיתר בעלי החיים, שלא נבראו בכף יד ואצבעות כמו האדם, מפני שאינם זקוקים למלאכות האלה. כדי לבצע את מלאכת הכתיבה במלוא דייקנותה, גם עם פרסה אפשר לעשות כתיבה, אבל זה לא עדין, זה לא יפה, זה לא מסודר וכדומה, שלא לעבר המלאכות יותר עדינות והפעלת כוח גדולה יותר. אז כף היד של האדם בנויה באופן מאוד ייחודי, שאין שום חיה כזאת. אני כבר לא מדבר על החיות שיש להם טפרים, או על הבהמות שיש להם פרסות, שכלל וכלל לא דומה, אלא אפילו היד של הקוף היא שונה משל האדם. ולמען האמת, ביד של בן אדם באמת חל שינוי. כתוב במדרש על הפסוק אצל נוח, כשנוח נולד נקרא שמו נוח. למה? כתוב בתורה מפורש, זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו. אמרים חז"ל שהבוהן של נוח נולדה אחרת משל ההורים שלו בכל העולם. אולי אם תשימו לב, ארבעת האצבעות נמצאות בשורה אחת. אני לא יכול לתפוס משהו, להקיף אותו. הבוהן נמצאת פנים אל פנים מול האצבעות. פנים הבוהן, פנים האצבעות זה אחד כנגד אחד. שאר האצבעות הן במקביל. לכן עם ארבעת האצבעות אני לא יכול לתפוס משהו. הבוהן של נוח זזה מהשורה, הייתה עומדת שורה, חמש אצבעות ישרות. פתאום ראו אצל הבן אדם הזה, הילד, התינוק, זה זז. וזה מאפשר הרמת דברים, הזזת דברים וכדומה. היד של הקוף, כל החמש אצבעות שוות, מקבילות. לכן הוא לא יכול לתפוס כמו בן אדם דברים. זה חלק מהכוח שלנו, מהעוצמה שלנו. זה ינחמנו, קראו לו נוח. כלומר, היד של האדם היא זו שמאפשרת לו להוציא לפועל את כל מה שהשכל שלו מבין. כל קדמה וכל פעולה בנייה משני דברים. א', לדעת מה, ב', שיהיה לך את האיך, ראשו הכלים, האבזור. ראינו מקודם את הצדדים התיאורטיים שהם בדעת של האדם, שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח לכתוב אותיות, מילים, משפטים, ספרים. נתן לו את הדעת ואת התבונה להמציא הרבה הרבה דברים. אבל איך ההמצאה תוצא החוצה אל הפועל? אז בוא תתבונן ביד עד כמה היא אלסטית, עד כמה היא בנויה באופן קומפקטי שיכולה להיות רב תפקודית. זה משהו כאן מהיר, שלא כמו יתר בעלי החיים. תוכלו לראות מי בעלי החיים, הציפורים וכדומה, ואז אנחנו נראה, נכון, כולם בחוכמה עשית. כל כף יד או כף רגל, אם אפשר לקרוא לזה יד, של בעל חיים מתאים לתפקיד שלו. למשל, תראו את הציפור, איך היא עומדת על חוטי החשמל. נו, נראה באדם שיכול לעמוד שם. אפילו אותו לוליין של קרקס, הוא עומד דקה, שתי דקות. כף הרגל של הציפור ברא אותה הבורא, שהיא יכולה לתפוס את הענף בחוזקה, וגם אם הרוח תנדנד ותטלטל את הענף בסערה,
עדיין האחיזה שלה מספיק חזקה. וכדומה. אתה רואה שזה נברא בהתאם לתפקיד. האדם שנבנה עם שפה, עם אותיות, עם כתיבה, נבנו לו האצבעות. לכן גם העת אנחנו תופסים ככה. אני לא מדבר על בן אדם שרחמנה לטלן היה לא מתפקדת, אז הוא מוצא לו וריאציות שונות איך לתפוס את כלי הכתיבה או כלי העבודה או את הקף. אבל ברור שהניצול שלו, של היד, הוא נופל 20-30-40% לעומת יד שפועלת כמו שבורא עולם עשה, שמחזיקה את היד או את המזלג או את כלי עבודה בצורה אופטימלית. את זה אתה צריך להתבונן. דהיינו, יש לפעמים הרבה פטנטים של אנשים, הרבה רעיונות נפלאים, אבל הרעיונות האלה חיכו לפעמים מאות שנים, ממש, אני לא מגזים, מאות שנים ולפעמים יותר מאלף שנה. כי לא היו את הכלים איך להוציא את זה לפועל. המכשור לא היה. ההישגים הגדולים של המדע של ימינו הם לא רק בצד התיאורטי, הם בעיקר בצד המכני של יצירת כלים מדהימים. לכן תסתכל עכשיו בכלי הזה, ביד, איך שזה בנוי. ולדעתי, אין אף איבר מהאיברים שהזכרתי את תועלותיהם. הרי עד הקרב סקר לנו רמדו בחי את הקיבה ואת הריאות ואת הרגליים ואת המוח, את הכל הוא סקר. שאין חוכמת השם נראית למי שמתבונן בו מהרכבתו ותכונותיו ומחיבורו ליתר האיברים. והם עדות חזקה והוכחה גלויה על חמלת הבורא עלינו, שהרי מהם רואים אנו בחוש שנברא לאדם כל מה שדרוש לו לקיומו. הוא כבר ביאר גלינוס היטב בכמה ספרים את תועלות האיברים. ואילו היה רצוננו לבאר את זה אפילו לגבי איבר אחד, היינו מוכרחים להעריך, ודי במה שהזכרנו בעזרת השם לעורר התבוננות את מי שהבורא מראה לו את דרך הצלתו מהרעלתו. לכן גלינוס הוא אחד מגדולי הרופאים בעולם העתיק, שהרפואה עמדה עליו יותר מאלף שנה. אומר רבנו בחי, גלינוס כבר הראה את התועלת בכל עבר ואת החוכמה. ואם אני ארצה להעריך אפילו רק על עבר אחד, צריך הרבה לכתוב. ואם זה בימיו, בימין על כל עבר יש כמה ספרים. תקראו רק את הלב, תקבלו חבילת ספרים. לא לדבר על עין או על מוח. על עבר אחד. ועוד לא גמרו את הכל בכלום. כולם יורדים עוד ועוד ועוד יותר לעומק הדברים. שלא לדבר על התשלובת שבין עבר לעבר. על התקשורת והמשובים החוזרים שבין עבר לעבר. זה עולם חדש בכלל שנפתח, שבכלל לא ידעו על קיומו אי פעם, כי גם לא יוכלו לדעת ולא לבדוק את זה. אז לכן די לי במה שאמרתי כדי לעורר אותך, כי לי יש מטרה. המטרה שלי זה לא להפוך אותך לרופא ולא למומחה לאנטומיה. המטרה שלי בספר היא לפתוח לך את העיניים, זה מה שהוא אומר. לעורר את בוננות את מי שהבורא מראה לו את דרך הצלתו מרעלתו. אני סך הכל רוצה להביא לך סולם, לצאת מהבור של הרע ולעלות את העולם של הטוב. אחד מהכלים באותו סולם זאת אותה התבוננות. אותה התבוננות שאתה תראה עד כמה אלוקים טוב לך. עד כמה אלוקים טוב לך. כי אחת מעצות היצר הרע זה להציג את אלוקים שהוא כביכול רע, ובראש וראשונה לך, וכמובן לאחרים. זאת העיצה שלו, זאת העיצה שלו, מה שנקרא הסתה. זאת העבודה של יצר הרע, ואז החטא של אדם הראשון. על כן, מהי העיצה מהסור מרע? העיצה לסור מרע זה תמיד עשה טוב. בוא ותסתכל עד איפה הוא בורא איתי ואיתך. עד איפה הבורא גמל איתך חסדים? בואו תסתכל.
תתבונן באצבע אחת ותראה באדם אחר, או אולי אפילו את עצמך, אם הייתה לך תקופה כזאת שלא יכלת לזיז את זה באחת, עוד באחת. לפעמים נתפס למישהו גב, כתף, רגל, צוואר, רק נתפס, רק כמה ימים, והוא כבר במצוקה נורא ובכאבים גדולים וכן הלאה וכן הלאה. כשלמעשה לא קרה לו איזה נזק ניכר לעין, נתפס איזה גיד או מי יודע מה, איזה שריר וכדומה. אז תראה עד כמה אתה מאושר כשהמערכת עובדת, עובדת. רק תראו באדם שפוזל, הכל תקין אצלו. סך הכל אחת מהמושכות של העין, והעין יש מושכות, התרופפה לו. אז כבר תראו איך הוא נבור ומורר תשומת לב ועוד כל מיני דברים. ולא קרה לו איזשהו נזק מי יודע מה. שלא לדבר רחמנא ליצלן על נזקים יותר גדולים. לכן הדבר הזה הוא נועד לעורר את האדם לשני הדברים. אם יאמר האדם העולם מקרה, הלא כל בר דעת יראה לו מה מקרה. בוא תראה, תראה איך הכל מתוכנן, לא רק לרמה של הווה. הרי בואו תסתכלו קצת לאחור. היום האדם נגיד מנצל את המוח שלו הרבה, בית ספר לומדים הרבה, אוניברסיטה לומדים הרבה, בחיים לומדים הרבה, והמוח של בן אדם עוד יש לו מקום. וגדולי אנשי המדע אמרו שאפילו באדם שישתמש שהמוח שלו כמו איינשטיין, הוא לא מנצל עשירית מהמוח. בואו תראו מה קורה כאן. לפני 30 שנה היה מחשב, אחרי כמה שנים שכללו אותו, שכללו אותו, שכללו אותו, מה אפשר לעשות עם מחשב של פעם? רק לזבל. וגם כל פעם שכללו צריכים לשדרג, להוציא את הלוח הזה, לשים לוח אחר, לשים צי, לשים אחר, זהו, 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 גודל, גודל, גודל. נו, תראו, לנו יש את המוח מלפני 5,000 שנה, והוא טוב. לא צריכים לשדרג לו, להוסיף לו כמה, איך קוראים להם, שכחתי. פנטיום אחד, פנטיום שתיים, פנטיום שלוש. תראו לך שבאדם צריך את לקופת חולים, תוך לו, לחסים לו כמה ג'יגות. כמה ג'יגות. כל קופת חולים הייתה אומרת, יש לה סי, עדיף, 5 ג'יגות חינם תבוא. אז עכשיו תבינו, אז בן אדם יכל להתפלא, עכשיו אתה יכול להתפלא רטרואקטיבית. אז בשביל מה אלוקים ברא לבאדם לפני 5,000 שנה כזה מוח? מה הוא צריך לראות כמה כבשים בשדה? מפיק לו מוח של נמלה. אז מה התשובה האמיתית? התשובה האמיתית שהקדוש ברוך הוא ברא את המוח של התורה, ואת זה צריך תמיד. אבל עכשיו אני מדבר על משהו באדם פשוט. מוח נמחה בשביל התורה, והתורה תמיד הייתה רחבה מן הארץ, עמוקה מן הים, שבקושי אנחנו יודעים היום טיפה ממנה. אבל אפילו שאתה בא לראות את הבאדם פשוט, אתה תגיד לו את זה, יגיד סתם אתה מדבר איתי דברים פנאטיים. אני אומר, אתה צריך לרדת תמיד לרמה של הבן אדם שאיתו אתה משוחח. וזה ברמה הפשוטה, האני שלך עצמך. כמו שהסביר רבנו בחי בעריכות בשער עבודת אלוקים. שהיצרה יבוא אליך, אל תתחכה, אל תתפלא. בכל תחנה הוא יבוא אליך עם טענות אחרות, עם כפירות אחרות, ויגמור את הסיבוב, יעשה כאילו לפני 20 שנה, כאילו שכח את הכל. אז אתה צריך להיות מוכן עם ערכה. אז באותה ערכה אתה צריך תמיד להתבונן, הנה תגיד, למה נברא כזה דבר? הרי, רבותיי, אני שוב לא רוצה להיכנס את הדברים, אבל תמיד אני זורק איזה רמז, ישמע חכם ויוסיף לקח. הרי אם טוענת תורת האבולוציה שהכל מקרי, והכל זה הישרדות, יש אחד הכללים הגדולים שיסדו לנו חוכמי המדע, שהטבע הוא קמצן, והוא לא מספק יותר מה שאתה צריך, וזה בהחלט חופף ותואם את כל יסודות האבולוציה. אז זה היה לעד, זה אדמה, זה המים, יפה. עכשיו, אז פעם אמרו, בסדר, מה זה המוח שבאדם? יודע לבנות בית, גם נמלה, בוא. אבל עכשיו הגלה עם מילטה למפרע,
שהמוח של אדם הוא כלי בלתי נדלה. של ג'יגה ג'יגות. בלי סוף. עכשיו נשאל את אותם חכמים, לשם מה הטבע היה צריך ליצור במקריות דבר כזה. הוא לא יכול לעשות. כמו שהוא לא אומר לבן אדם ארבע רגליים. וכדומה. לא עושה דבר כזה. לא יכול להיות שהטבע עשה דבר שהוא כל כך מיותר. מיותר פי מיליון, לא מיותר בעשרה או עשרים אחוז. אז אם זה בורא עולם, זה בסדר. בורא עולם יצר את האדם מתוך ידיעה שבשנת תפשין עין, תחו את זה וזה. ולא תפשין עין, עוד עשר או עשרים ומאתיים שנה. ותחו אז ידע, העולם הולך ומתמלא ידע שאנשים לא יכולים לזכור אותו. והאדם מפתח, יפה, אז בורא עולם מכין לו את הכבודה הזאת. משל למה הדבר דומה? אדם נוסע בתוך העיר, חובות, פקוקים וכדומה, מגיע 10-20 קילומטר שעה, שאל אותו הבן, את האבא, אתה נוסע כאן באיזה מכונית, ואמרת לי שהיא יכולה להגיע 300 קילומטר, מכונית מרוץ, אני כאן רואה, אתה לא עולה על 10-20 מטר, 10-20 קילומטר בדרך הפקקים, בשמק הייתה בזאת מכונית של 300 קילומטר יכולה להגיע. שאלה לך המון כסף. המון כסף. יהיה לך הרבה יותר קל לנסוע כאן על קורקינט, על אופניים, בתוך הפקקים. הרבה אנשים עושים את זה. כאילו אתה צודק. אבל עוד מעט נצא בפקקים, עוד מעט נצא מחוץ לעיר ותראה. המכונית תיתן את האפקט שלה ונגיע מהר לפה שצריך. אז מילא גם כאן. בורא עולם בוא תתבונן. ברא לך אז. בבריאת האדם את הפוטנציאל למה שיצטרכו בו 3,000 ו-4,000 ו-5,000 שנה. זה מה שאתה צריך לבונן בכל דבר. אז אתה רואה שזאת תוכנית מתוכננת. מתוכננת. בכל מכונה שאנחנו בונים, ככל שהיא עולה יותר, היא יקרה יותר, היא בנויה למצבים בלתי צפויים. ומה יהיה מככה, ומה יהיה ככה, ומה ככה ככה, או אז יש את הכפתור הזה, ויש את הלחצן הזה, ויש את הכלי הזה, ואת הצינור הזה. וכך בבניין, במבנה, ככל שהוא מושקע יותר, הוא כולל אופציות שונות למקרים, מי יודע, תראה, ההסתברות של זה זה 1 ל-100, אבל אתה יודע מה, השקענו, עשינו, זה חשוב. ככה גם כאן, זה מקבל את ההבנה, אבל באותה תיאוריה האווילית שלהם, הרי זה עומד בסתירה גמורה לכל חוקי המשחק. לכן אדם צריך לראות עד כמה הבורא יתברך, ברא אותו מתוכנן ומחושב, ונחזור לדברים. טיפה בטיפה לא התחלפה לי, איוב באויב התחלף לי. אז הוא מבין שכולם בחוכמה עשית. שבורא עולם, כבודו מלא עולם, וחוכמתו מלאה את האדם, וחסדו נמצא איתנו יום יום ושעה שעה.